אתה יודע איך זה? יש הרבה דגים בדייג, יש דייג, יש הרבה בנות בים, בדג, אין דג, מחר יש דג, היום אין אבוקדו, מחר שני ציפורים, לא בוכים על דג, שובט, שובט, למה? כי... אם האבוקדו נשפח, אם האבוקדו נשפח, לא בוכים על בת בים עם דגים, לא בוכים. יש לך מלא מלא רוק. תפוח אחד בעץ, שתי ציפורים בים עם הדגים. יש הרבה דגים ובחורות ודגים. ואבוקדו. ואבוקדו! יש הרבה.